ועכשיו, ירוק, כחול לבן. עכשיו אני רוצה לעשות לכם היכרות עם ביטוח ישראלי ידידותי לסביבה שמתאים לכל המטיילים והמילואימניקים שבינינו. מדובר בערכות סולריות שסייעו לנו בהתנת המכשיר הסלולרי, המחשב או התאורה בשטח. שלום לדדי בן נתן, מנכ"ל חברת סולריאן אנרג'י. צהריים טובים. צהריים טובים, מיכל. מה שלומך? אני בסדר גמור, אני מקווה שגם אתם בסדר. אנחנו בסדר, ואני מאוד סקרנית. ספר לנו מהן הערכות הסולריות האלה ואיך זה עובד. הערכות הסולריות הן בעצם ערכות סולריות ניידות שנותנות פתרון מושלם להימצאות בשטח ללא צורך בחשמל, ללא צורך בגנרטור וללא צורך בעצם באמצעים אחרים. אנחנו בעצם נותנים ערכה סולרית קטנה ידידותית לסביבה, כמובן ירוקה, שבעצם באה להחליף לנו את כל העניין של גנרטור בשטח. הערכה עצמה יכולה להתאים כמו שאמר, טלפונים ניידים, מחשבים ניידים, והדבר החשוב ביותר אולי לתת תאורה למספר שעות גבוה ביותר, זאת אומרת כמעט כל הלילה. אנחנו עובדים אך ורק בצורת לד, זאת אומרת שגם אנחנו מאוד חסכוניים, כך שהתאורה יכולה לשמש לכל הלילה. שוב, כמו שאמרת, אם אנחנו יוצאים לפיקניק, אם אנחנו יוצאים לכמה ימים בים, בכנרת, בשטח, יתרון מלא ומושלם. כן. איזה עוד יתרונות יש לערכות האלה? אז כמו שאמרתי, אנחנו לא תלויים בחשמל, ואז אנחנו בעצם לא צריכים לחשוב מה אנחנו לוקחים איתנו. אנחנו לוקחים בסך הכל אך ורק את הערכה עצמה, שערכה ניידת קלה מאוד לשימוש, קלה מאוד לתפעול, וגם קלה פיזית. זאת אומרת, אנחנו מדברים על ערכות, אם אני מדבר על הערכה הקטנה, ששוקלת סך הכל 4 קילו, והיא באה בתיק יהודי. פותחים את הפאנל ביום, בלילה, כל הלילה יש אור, אפשר להטעין את הטלפונים, וגם אם יוצאים לכמה ימים או לחודש שלם, כמו שציינת על המילואימניקים, זה מבחינתנו אותו דבר בדיוק. ביום זה טוען, בלילה הוא נותן את האפקט של התאורה בצורה די חזקה, דרך אגב. זה יכול ממש להעיר מעל שלם. איזה כיף. אז ונגיד אנשים שהשתמשו בערכות האלה, כבר קיבלת תגובות? לשמחתנו הרבה, התגובות הן מדהימות. פשוט מאוד התגובות מדהימות. קיבלתי ממש היום בבוקר תגובה מאיזה בחור שיצא לשטח, הוא היה שישי שבת עם הערכה, ואני אנסה לצטט אותו. הוא אמר, דדי, תשמע, זה פעם ראשונה שהגעתי לשטח ללא גנרטור, וזה היה קודם כל שקט. דבר שני, אני פחדתי שהאור יחבא ב2 בלילה, אבל השארתי אותו עדיין, את הערכה עדיין דולקת, ובבוקר עוד האור דלק. וואו. והוא שם שם פרוז'קטור שהעיר את השולחן, לדבריו, פרוז'קטור שהעיר את השולחן, שהוא עליו עם עשות הפיקניק, ועוד מנורת לד לאוהל עצמו. אז אני שמעתי והתעניינתי, ואני בטוחה שעוד כמה אנשים מתעניינים, ובוודאי רוצים גם לדעת כמה יעלה להם התענוג הנוח הזה. אז התענוג הנוח הזה, והוא עולה, דרך אגב, אבל לפני המחיר, דבר אחד, הערכה הזאת היא גם מיועדת לחירום, שלא נזדקק, אבל היא גם מיועדת לחירום. זאת אומרת, אם אנחנו מגיעים למצב של הפסקת חשמל, או חש וחלילה רעידת אדמה, טילים, או שלא נדע, אבל גם לזה זה מתאים, הוא בעצם נותן לנו את האפשרות להמשיך ולהיות באור. באור ולהיות בקשר. כמה עולה לנו, כמה עולה לנו התענוג הזה? אז התענוג הזה בעצם מתחלק לשלוש. יש לנו 3 סוגי ערכות. הערכה הקטנה מחירה 1,500 שקל, כשבעצם היא ערכה מושלמת. מה זה אומר? זהו, כשאני מדבר על ערכה מושלמת, זה הערכה עצמה שהיא באה בתוך מזוודה קשיחה, אטומה למים, אטומה לאבק, בתקנים מאוד מחמירים, תקני נאטו למיניהם, שבעצם אפשר לעשות, גם אם היא תעמוד בגשם, לא יקרה לה שום דבר, וגם אם זה ייפול, אין חשש לשבר או דברים כאלה. עם הפאנל הסולרי המתאים לערכה, לפי גודל הערכה, עם נורת לד, עם פרוז'קטור, שוב, מתאים לגודל הערכה, ומטען מצד שבעזרתו אפשר להטעין בעצם כל מכשיר חשמלי. אוקיי, ובוא נגיד את הפרטים על שאר הערכות, אתם תוכלו למצוא באתר האינטרנט שלכם. נכון. רק תן לנו את המחירים של הערכות הגדולות יותר.
אז המחיר של הערכה הבינונית שהיא בעצם כפולה באספק שלה הוא 2,500 שקל, והערכה הגדולה שהיא באמת לא מיועדת לנו כאזרחים, אלא יותר מיועדת לרשויות ולגופים יותר גדולים, היא 5,000 שקל. אבל אתה אומר שהערכה הקטנה מספיקה לנו המטיילים הממוצעים. ב-90% מהמטיילים היא מספיקה, ואם לא, עובלים לערכה הגדולה, שמחירה עוד 1,000 שקלים, אבל היא בטוח תספיק לכולנו. בסדר גמור, אז תבדקו, כנסו לאתר של חברת סולאריאן אנרג'י ותוכלו למצוא שם את כל הפרטים על שלושת הערכות והמחירים שלהם. גם דדי בר נתן, מנכ"ל סולאריאן אנרג'י. בן נתן. שיהיה לכם המון בהצלחה. תודה ושבוע טוב ותודה לך מיכל. ביי ביי. להתראות, ביי ביי.